ברוכים הבאים לאולם הנרי קראון בירושלים. שלום רב לקהל כאן באולם ולכל מאזיני כל המוסיקה באשר אתם ברחבי הארץ. תוכנית היום כולה על טהרת מוסיקה ישראלית. עמנו היום זמרת המצו סופרן ברכה קול ובני הזוג הפסנתרנית שרה טל והחלילן רמי טל. השלושה בחרו במגוון יצירות של מלחינים ישראלים האהובים עליהם מתקופות ומסגנונות שונים. בשירים בחרו להתמקד בעברית, ביידיש ובלדינו. לפנינו מבחר שירים מאת אלכסנדר אוריה בוסקוביץ', לייבו לוין, מנחם אבידום, אריך ולטר שטרנברג ויחזקאל בראון, ויצירות כליות מאת אברהם אילם אמזלג, בטי אוליברו וינעם ליף. התוכנית הזו הושמעה בראשונה במרס 2008 בקונצרט שהפיק המכון למוסיקה ישראלית, וכאן המקום להודות למנהלו מר פול לנדאו על הסיוע והייעוץ. בפתח הקונצרט נשמע 4 שירים את אלכסנדר אוריה בוסקוביץ' מפי זמרת המצו סופרן ברכה קול ועימה הפסנתרנית שרה טל. ברכה קול ילידת ישראל משתתפת בקביעות בהפקות האופרה הישראלית ואורטוריה ובשירת ליד. הופיעה בתפקידים רבים באופרה הישראלית ובהם סינדרלה בסינדרלה של רוסיני, אולגה ביבגני אונייגין של צ'ייקובסקי ועוד רבים וחשובים. ובימים אלה נמצאת בחזרות לקראת האופרה השועלה הערמומית הקטנה של יאנצ'ק ובה תגלם את תפקיד השועל. שרה כסולנית עם התזמורת הפילהרמונית הישראלית, סנטה טיצ'יליה ברומא ועוד רבות בחול ועם כל התזמורות בארץ, משתתפת בקביעות בפסטיבלים בארץ. מרבה להופיע ברסיטלים כאן ובעולם ברפרטואר עשיר ממוסיקה עתיקה ועד בת זמננו, לרבות מוסיקה ישראלית, וכמה מלחינים הקדישו לה מיצירותיהם. את הקריירה המוסיקלית שלה החלה ברכה קול כילדת פלא בנגינה בחלילית. בת 13 בלבד ניגנה כסולנית עם התזמורת הפילהרמונית הישראלית בניצוח זובין מטה, ובת 17 סיימה בהצטיינות את לימודיה לתואר אומן בחלילית בהולנד. המשיכה דרכה המוסיקלית בשירה והיא בעלת תואר אומן בזמרה בהצטיינות יתרה מאוניברסיטת תל אביב. ומכאן למוסיקה. אלכסנדר אוריה בוסקוביץ' מבחירי המלחינים של דור המייסדים, מחנך ומבקר מוסיקה. כתב במקביל ליצירותיו הסימפוניות 33 שירים. מהם נזכיר את דודו למילותיו של חיים חפר ואת המוסיקה להשמת האיך בנגב שכתב אברהם שלונסקי. בוסקוביץ' נפטר ב-1964 בן 57. לפנינו 4 משיריו הקונצרטיים של בוסקוביץ'. את 4 הלחין בשנות ה-40 של המאה הקודמת, התקופה של הסגנון הים תיכוני ביצירותיו. בשיר הינך יפה, למילים משיר השירים, המוטיבים המלודיים שואבים את השראתם מטעמי המקרא. בעקבותיו נשמע את השיר אדוני רואי, על פי מילים מתהילים כ"ג, ואת השיר הזה הקדיש המלחין לאביו דוד בן יוסף, שבדרכו האחרונה במחנה ההשמדה אושוויץ היו בפיו המילים אדוני רואי. אחריהם 2 שירים על פי פיוטים את יהודה בן שלמה אל-חריזי, שחי ופעל בתקופת תור הזהב של יהדות ספרד במאה ה-12 וראשית ה-13. אלה 2 שירי היתולים על הפרעוש ושיר היין, השונים בתכלית מהשניים הקודמים להם. המוסיקה של בוסקוביץ' מתמזגת ומבליטה היטב את לשונו השנונה של אל-חריזי ואת התוכן העוקצני ומלא ההומור. להשמעת 4 השירים את אלכסנדר אוריה בוסקוביץ' אני מתכבדת להזמין עכשיו אל הבימה את זמרת המצו סופרן ברכה קול ועימה הפסנתרנית שרה טל. בבקשה.
Shanta,
Schuch et leva vilo